שכולנו נזכה, אם רוצים. מקום הקדוש הזה, מי ששיכן שפה במקום הקדוש הזה, זכה אותנו לומר דברי טעם, דברי אמת. אחד הכאבים הגדולים שיש לנו בתשעה באב, הכאב הגדול ביותר, כי היה גם את חורבן ביתר, זה בעצם החורבן של הממלכה, חורבן של המדינה שהייתה לנו. ואחד הפסגות של הממלכה שהייתה לנו, זה בית המקדש. הוא לא היחידי, הייתה את הממלכה. אז ברוך השם, השם זיכה אותנו, נתן לנו במתנה את הריבונות, נתן לנו במתנה את הממלכה. אבל עדיין חסרים לנו את ארבעת הרגליים. יש לו עוד שלושת רגליים. אחד, עוד שלושה רגליים, אחד זה הנבואה שחסרה לנו, בית המקדש שחסר לנו, ובית דין שהולך על פי האמת והיושר, שבינתיים זה עדיין חסר לנו. בית הדין אמור לשבת כאן בהר, בעזרת השם, ביתו ובזמנו. הכאב הגדול שאנחנו מרגישים בימים האלה, זה כמו אבל, רק בסדר ההפוך. האבלות, האבל, כשנודע לו על פטירתו של קרובו, אז הוא אסור לו ללמוד תורה, אסור לו לברך, אסור לו לקיים מצוות. ועם הימים שעוברים, שלושת ימי הבכי, ואחר כך סיום השבעה, 30 הימים, והשנה, האבלות הולכת ודועכת. אנחנו בשלושת השבועות עושים הפוך. האבלות הולכת ומחמירה כדי להזכיר לנו, להכניס אותנו לאט לאט לסדר הנכון של להבין מה חסר לנו. כשלומדים את הגמרא במסכת ראש השנה, הגמרא דנה שמה, האם כשעלו לארץ בפעם השנייה, האם עדיין צריך לצום את הצומות האלה? כי הנביא זכריה בפרק ט' פסוק י"ח מתנבא, כה אמר השם צבאות צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה ששון ולשמחה, והאמת והשלום יהבו. לימים טובים, לסוסם ושמחה, מועדים טובים, והאמת והשלום יהבו. זה הייתה תשובה לעם ישראל ששואלים אותו, האם אנחנו צריכים לצום? אז הגמרא שם דנה במסיקה, שגם בזמן שיש בית מקדש, שתי דקות, וגם בזמן שיש בית מקדש, עדיין יש שאלה, האם צריך לצום? אם יש שלום, לא צריך לצום. אם יש מד, אז צריך לצום. ואם בין לבין, אז לא צריך לצום. אז מכאן מתעוררת ההבנה שבית המקדש הוא לא המדד של, הוא לא המדד של תשעה באב. המדד של תשעה באב זה השמד, זה המלכות, זה הריבונות. עכשיו שקיבלנו את הריבונות, אז לכאורה אנחנו צריכים לעשות חושבים על צום תשעה באב. אבל אם אני מוסיף נקודה קטנה, זה שאם את זה אנחנו מוותר, אם אנחנו גם את תשעה באב נוותר, אז אנחנו כבר לא נזכור בכלל את הבית. אנחנו רוצים שבמקום הזה יתקיים לתפילות, ותתקיים לעסק של קדושה, ועסק של קורבנות, ועסק של תפילה כמו שצריך להיות לנו. אז גם אם זה לא בדיוק הסיבה המקורית, עדיין יש על מה להתאבל, יש על מה להיות בצער, והשם מזכה אותנו שישתנה המצב במהרה בימינו, אמן. אמן, חזק וברוך.